צריך לשים לב איזה בשמים לוקחים במוצאי שבת ויש בזה דעות מדעות שונות לפי המקובלים צריך דווקא הדסים רוב העם לא נוהגים בפרט יש רוב המקומות אין הדסים אין הדסים וגם אני אומר לכם את האמת יש היום בדור שלנו בעיה בהדסים ההדס הוא אחד מארבעת המינים שיש לו ריח ואין לו טעם האנשים של ימינו, אני לא יודע, מישהו קילל אותם או משהו קרה, אין להם ריח, שום דבר. מפשפשף, פשפשף, הרבה פעמים אנשים שיש להם חוש ריח טוב, נורמלי. בסדר, לא קורונה, חלילה, שום דבר, אבל לוקחים את האנשים משפשפים ולא מרגישים שום ריח. אז כמובן שאם לא מרגישים שום ריח, אין שום טעם לברך, זה ברכה לבטלה, אם אין איזה ריח טוב. עכשיו, ולקחת דברים שהריח שלהם רע, גם כן כמובן שלא. הכלל, שצריך כל אחד לדעת, כל דבר שלא מברכים עליו ברכת הבשמים, יש שני סימנים בשולחן ערוך על ברכת הבשמים, על מה כן מברכים ועל מה לא מברכים, ואיזה ברכה מברכים על כל דבר, סימן רטז וסימן רי"ז, צריך לשים לב, יש שם הרבה פרטים, כל דבר שלא מברכים עליו בברכת הבשמים, כל שכן בהבדלה שאסור לברך עליו. ובהבדלה זה יותר גרוע, אם אדם לקח בסמים שלא מברכים עליהם, למשל לקח דאודורנט, אפילו טבעי לגמרי, דאודורנט זה בסמים שבאו להעביר את הזיעה, ריח של הזיעה, להעביר ריח רע. על דאודורנט לא מברכים. אז אם מישהו לקח דאודורנט וברך עליו, <אח> אחר כך הוא ברך המבדיל בין קודש לחול, מה הוא צריך לעשות עכשיו? לא, הוא צריך פשוט לברך הגפן ולשתות את הכוס. כי ברכת המבדיל, הוא עשה המבדיל על הכוס. נר לא קשור. הבעיה היא שבין הגפן, הוא, הוא עשה הפסק. אם אדם בירך הגפן, ואחר כך הוא אמר לחבר שלו, שלום, ערב טוב, מה שלומך, שבוע טוב. טוב. ואחר כך הוא בירך, אז הוא צריך לחזור לברך הגפן. זה הפסק בין הברכה לבין הטעימה. הברכות הן שייכות להבדלה, אז הן לא הפסק. אבל אם הוא הפסיק בדבר אחר, כמו כל דבר, אפילו מילה אחת. המשנה ברורה מוכיח מאיזה מקום שכתוב שאם הוא אמר אמן צריך לחזור ולברך. אמן על, על ברכה, על קדיש, על משהו אחר. אמן, מילה אחת. אומר המשנה ברורה, מכאן אתה למד שמילה אחת מצריכה לחזור ולברך. כל שכן אם הוא ברך ברכה לבטלה באמצע. אז לכן צריך לשים לב, אם קרה דבר כזה, הוא יהיה צריך לחזור ולברך הגפן. כי שאר הברכות כן היה בסדר אז הגפן ואחר כך לשתות מהכוס ושידע שהוא ברך ברכה לבטלה אז לכן עם כל הכבוד לברכה הזאת כמה שהיא חשובה לברך בתוך ההבדלה ולברך במוצאי שבת או משום נשמה יתרה או משום הרשעים בגיהינום מאיזה טעם שיהיה אבל חל על זה כל הדינים של ברכת הריח צריך להקפיד על כל הדינים של ברכת הריח